נחמן ביאליק שלנו. דני, תודה. התברכנו גם בזמרות בנושן, והן שאנס ונעיד שהשירה היא רק תחביב עבורן, הן לא מקצועיות, אך לזכותן. התעוזה לשיר בחן, ובקול ערב לאוזן בלישן הנושן. קדימה, לחיות כפיים לזמרות שלנו. זיל בעזר, סבייה באילף, זיל איילג אולג, סבייה זמת איילו, בלה היה היה מתנת, הבו בלה. חד טקסי דבקלה, טיפ גם גטקסי, מעין איילג אולג, חד טלפון, יאלם, פורים תמה לגב גסבתה. אי טלפון אבא למנגולי, אי קהלה, תהיה קהלה. חקרה, טרקרה, טרטל, חקרה, טל. שעובר הקקבר, אי חלה טלפון, מה נהיה? יצ'קז לך חלה, חלה לקה, חצ'י נשא. חקרה, חצ'י קבר, אי חלה טלפון, מה נהיה? תעצ'י קבר, ענה, הטלפון ידידיה. טוב, קבר, אני טלפון ידידו, כי אתה מה ג'ו אב לקבר? קבר, ענה כהנס, בכתי שרי מבאזר. אגר חקרה, חצ'י, ג'ו אבא פבינו, שרה לי חקרה את באזר. החוסר על איתי. באמת, אבא שלי זכרונו לברכה,